אני אשמח אם תוכלו להדגים האטום, כאילו תרגיל ויברציה. ויברציה, אוקיי. אז האמת שהסברתי שזה אחד הדברים הקשים, יש מבחינת הניסיון שלי שתי דרכים. אחת זה להפעיל את הגרון כמו עין גרונית. אתה יכול לעשות את זה. או, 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 אתה עושה הרבה פעמים עין גרונית. לא, עין גרונית. או, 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 או. לא, כמו הבאר... או, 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 או. לא, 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 קודם כל יותר נמוך. לא, אז בסדר, אז פה. אבל תגיד עין גרונית. או, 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 או. אתה יודע לעשות עין גרונית? נולדת בארץ? בבקשה, עין גרונית. בואו תנסו כולכם לגעגע כמו ברווזים. או, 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 או. מרגישים את המקום? אתה לא יודע לעשות עין גרונית כנראה. תעשה עין אחד, אה. או. או, או, או. שתיים. או. שתיים. אה. אוקיי, אז במקרה שלך, שאתה לא יודע להפעיל את הגרון בעין גרונית, אז אולי באה אתה יכול לעשות את זה? באה? כן. אה. אז עין גרונית, לא? אוקיי, אז זה אומר שהלוע שלך מאוד מאוד לא ממושמע ועצלן. עכשיו, אם זה לא, אז יש עוד דרך, זה לרדת למטה לשרפת ולהתחיל לנדנד אותה בצורה של נדנדה. או, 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 עוד. עכשיו, לאט לאט תרגיש שזה גם מנדנד לך את הגרון. נכון. עוד פעם, ו... בואו נעשה כולנו את הנדנדה הזאת של הגרון. או, או, ו... בוא נעשה את זה בתור תרגיל. או, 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 הכל נדנדה. ובטוח. עוד. עכשיו, על ציל אחד. בנים על זה או, בנות על או, ו. עוד פעם, ננשום ועוד פעם. מרגיש לך שזה מפעיל לך את הגרון? כן, קצת יותר טוב. אוקיי, אלו שני אזורים שאני בדרך כלל אוהבת להתעסק איתם, ובדרך כלל התוצאות הן מצוינות, שמעתם איזה ויברטו יפה של כולם. מה עוד?